אנחנו יש לנו פרשת חיי שרה. היו חיי שרה 100 שנה, 20 שנה ו7 שנים, שני חיי שרה. כן? עכשיו, שרה אימנו, עליו השלום, רבנו הרב מה מפנו מביא בשם רבנו ארי, שהיא חזרה בגלגול אצל הצרפית. כן, הצרפית, לכן שרתה לה השכינה בקמח. כמו שאצל שרה היה ברכה מצויה בעיסה, ככה גם אצל הצרפית היה ברכה. ולכן הבן שלה, מי זה היה? יונה, בן הצרפית, שהחיה אותו מי? אלישע, כן? אז אומר בן הצרפית הזה, היה ניצוץ מיונה, היה ניצוץ מיצחק אבינו עליו השלום, מסוד סיטרא דנוקבה. ולכן אומר רבנו ארי, שבנה של הצרפית הזה, שזה יונה בן אמיתי, הוא היות, כן, מה אמרנו? הוא היה מצד הנוקבה. לכן יונה בן אמיתי היה מצד סוד סיטרא דנוקבה שהיה בת. וידוע שגם יצחק היה בו נשמה שנקבה בהתחלה, ולכן הסתכן בעקדה, כי כן דרך כל הבאים מסיטרא דנוקבה שהן מסתכנות. נשים מסתכנות הרבה בחיים, כל הלידות, כל הזה. ולכן גם כן יונה הסתכן בימי הדגה, גם הוא הלך ועבר עליו תהפוכות של סכנות, בגלל שזה מה שהיה. עכשיו, כאן יש לנו את עפרון. עפרון היה גביר על מקום המקדש גם כן, והוא לא גרם שאברהם אבינו לא יקנה את בית המקדש. הוא עשה איתו עסקה, אמר לה, אתה קונה את מערת המכפלה, בתנאי שאת בית המקדש אתה לא לוקח לי. ומי נתן מחר את זה לדוד המלך? ארוונה יבוסי, שיבוסי וחיתי זה אותו דבר. עפרון החיתי וארוונה יבוסי זה אותו שבט. חיתי ויבוסי זה אותו אחד, ככה מביא רש"י בקדושים. אז אם כן, אומר, ארוונה יבוסי היה ניצוץ של מי? של מלכי צדק מלך שלם, מלך ירושלים. וברך מלכי צדק ברך את אברהם אבינו, וגם ארוונה ברך את דוד. ולכן חז"ל אומרים, אל תהי ברכת אידיוט קלה בעיניך, נאמר על ארוונה שברך את דוד, שתשרה שכינה במקום. וזה אומר, והוא תיקון לסבא שלו, עפרון, שהוא היה כלי, קמצן, וכאן הוא היה מתקן בנדיבות. קיבל כסף, אבל בירך על הכסף שקיבל. היה לו עין טובה, לא היה לו עין רעה, כמו עפרון, שנאמר עליו, איש רע עין. ולא ידע כי חסר תבואנו, כן? עכשיו, המדרש אומר, בפרשת אחרי מות, כשבא יצחק מעקדה אל אמו, אמרה לו, יש לנו דעה שאומרת שהענקים סיפרו לה איפה נמצא יצחק, וכמעט שנעקד. אבל יש מדרש שאומר שיצחק סיפר לאמא שלו ישירות. כשבא יצחק מעקדה אל אמא שלו, אמרה לו, איפה היית בני? אמר לה, נטלני אבא, והוליכני הרים, והורידני גבעות, והעלני להר אחד, ובנה מזבח, וסידר מערכה, ועקדני עליו, ונטל מאכולת לשוחטני. ואילו לא בא מלאך אחד מן השמיים, ואמר לו, אברהם, אברהם, אל תשלח אתך על הנער, כבר הייתי שחוט. כיוון ששמע עמו כך, צבחה 6 קולות כנגד 6 תקיעות. לא הספיקה הדבר עד שיצאה נשמתה. וזה מה שכתוב, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. זה פחות חמור ממה שהודיעו הענקים. כי פה היא אומרת, יצחק מולה, הוא מספר לנו, היה אבל הוא פה. אבל הענקים ספרים דבר כזה שהוא שוחט. נכון, כן. זה מדרש כזה מעניין, שככה כאילו יצחק בעצמו בא ומספר את זה לשרה, ועל זה היא צווחת 6 קולות. כן? עכשיו, יש איזה בציץ אליעזר,
בחלק י"ט סימן כ"ג יש לו הסבר בזה, אומר שהיא ראתה איך יצחק אבינו, הרי הוא רצה לעקד, אם הוא רוצה להתנגד, היה מתנגד. הוא אמר לו, לאבא שלו, עקוד אותי יפה יפה. אז אם כן, היא שמחה על החינוך הגדול שהיא זכתה לחנך את הילד שלה. וכמו שחזל אומרים, שעיקר החינוך זה האמא נותנת. בן חכם משמחה, ואבא יודע לשמוח, אבל בן כסיל תוגת אמו. האמא לוקחת את השלילי, זאת אומרת, אם לא מצליחים בחינוך, זה בגלל האמא. וכאן היא ראתה את החינוך של הילד שלה, שפחה כנגד שישה קולות. מה זה השישה קולות? כנגד שישה קולות שיש לנו בתקיעת שופר. מה יש לנו תקיעת שופר שישה קולות? יש לנו תשעה קולות. מלכויות, זיכרונות ושופרות, נכון? אז אומר, יש לך מלכויות, זה כנגד מלכותו יתברך, זיכרונות, כן? כנגד שישה תקיעות, מה יש לך? מלכויות, זיכרונות ושופרות. מלכויות זה על ידי התורה, והתורה לא הייתה אז, ולכן היה להם רק זיכרונות ושופרות, שזה עניין שלכן היה דווקא שישה קולות. ככה הוא מסביר בצורה כזאת. טוב, עכשיו הוא אומר, מה? לא שומע? כן. לא, סתם, לא קשור לתרועה ושברים. זיכרונות, מלכויות זיכרונות ושברות, אומרים את זה במוסף, נכון? אז זה כן נגד זה. אז מלכויות זה התורה. תורה עוד לא היה להם. כן. למה מלכויות זה נגד תורה? איך? למה מלכותו יתברך, אתה מקבל את זה, זה על ידי התורה דווקא. למה? למה דווקא זה על ידי התורה? זיכרונות על השגחת השם, שופרות, בדיוק הפוך. מלכויות זה בסדר, שופרות זיכרונות זה בסדר, שופרות זה התורה, תורה מהשמיים. מתן תורה, מה זה שופרות? ביום הוא התעקע בשופר גדול, ושופר שהתעקע בהר סיני, כל השופרות לא היה. הפוך, מכינה, צודק. שופרות לא היה, לא מלכויות וזיכרונות. אז כנגד זה הוא אומר, זה שישה קולות כנגד זה. טוב, אחר כך יש לנו אברהם זקן בא בימים. כן, אברהם זקן בא בימים. אז כאן יש זוהר הקדוש, מעריך יפה, אומר, בא עם כל הימים שלו. וגם כתוב אצל דוד המלך והמלך דוד זקן בא בימים, בא עם כל הימים שבו. זאת אומרת, שלא יחסיר אפילו יום אחד בעבודת השם, שזה גדר של מעוות ליוכל לתקון לחסרון ולכה ממנות. אם אדם לא מנצל את החיים ולא מנצל אפילו רגע אחד, זה לא חוזר אחורה. אפילו אם אין תשלומים, הוא אומר, טוב, אני אמד אחר כך פי שתיים. הוא אומר, מה שתלמד, תלמד, הדקה הזאת שהלכה לא חוזרת אחורה. הזמן זה הדבר היקר ביותר שיש לאדם, שהוא מתבזבז הכי מהר וכמה צריך לנצל אותו. וזה חז"ל אומרים, מי שלא קרא קריאת שמע שחרית וערבית, אז זה נאמר, מעוות ליוכל לתקון וחסרון ליוכל למנות. וזה זוהר הקדוש אומר על דוד. כאן הרב חידה בניצות זוהרות אומר, שזה המעלה של דוד. יש לנו, דוד המלך נקרא בעל תשובה, נכון? לא היה ראוי לאותו דוד לאותו החטא, אלא לאורות תשובה לדורות. אומר, מעלה שבעלי תשובה יותר מצדיקים זה כמו דוד, שהוא בא עם כל הימים שלו. זאת אומרת, מצד אחד היה לו חסרון והוא עשה תשובה, אבל מצד שני לא בזבז אפילו יום אחד. כל הימים שלו באו בשלמות. מה שאין כאן בעל תשובה שבא בלי הימים שלו, החסיר כמה ימים בעבודת השם, וזה אין את המעלה הגדולה שיותר מצדיקים. למה? חסר לו ימים, מה תעשה? אין להחזיר אחורה. מה שאין כאן דוד, היה לו השלמות. תמיד הוא קם, נחשבים לו גם היה במים? ככה אומרים, כן. מה זה ככה אומרים? אוקיי, נכון. כן, כן, משהו יש בזה, כן. אבל אומר החידה, על מה נאמר? על מה נאמר בעלי תשובה יותר מצדיקים? אחד כמו דוד שהוא בא בימים, לא הפסיד אף לילה, אף יום. אז היה לו איזה חטא, היה לו חסרון שקרה לזה, ועשה תשובה, אז בעל תשובה יותר מצדיקים. אבל לא מחיי גוונה אחרת, ככה אומר. עכשיו יש כאן האריז, הכלי הקר. כלי הקר מקשה פה קושייה גדולה, כבר ראינו בפרשה הקודמת, בפרשת וירא, כבר לפני כמה שנים, 37 שנה בדיוק, שכתוב בפסוק, ואברהם ושרה זקנים באים בימים. אז מה חידשת ואתה אומר לי פה, ואברהם זקן בא בימים. אז
כבר אמרנו את זה. אז הרב הרבי מלובביץ' אמר פירוש מאוד מאוד מעניין. אומר, בא בימים, פירושו, בא, נכנס לתוך הימים שבו. אומר, הימים והמאורעות שעוברים על האדם, זה לא דבר שחולף. אלא כל יום וכל מאורע שעובר עליו, זה משפיע וחותם חותמת עליו. והפנים שלו הולכים ומזדקנים, וכפי המאורעות שעוברים עליו. וכמו שיעקב אבינו אומר, שראה אותו מפרעה, חשב שזה אברהם אבינו. ראה זקן מופלג, ומה זה זקן מקומט וזה, והוא ראה את אברהם אבינו מקודם, אז הוא אמר, הוא חשב זה אותו אחד, רק האריך ימים, הנה עכשיו הוא זקן. אמר לו, לא, מעט ורעים ימי מגוריי, ולא השיגו ימי אבותיי בימי מגוריי. מה זה אומר? הוא אומר, אתה חושב שאני אברהם אבינו שהזקין, מה שראית אותו? הוא אומר, לא, אני בגלל הצרות שעברו, זה ניכר על הפנים. לכן כאילו הוא בא ומתנצל על הדבר הזה. כאילו מה לא ולהתחיל ולספר לו סיפורים? מה העניין? אלא אומר לו, באמת אני צריך להיראות יותר צעיר, כי הוא הסבא שלי. למה אני נראה ככה? בגלל הצרות שעברו עליי. וגם פה אומר, וגם פה אומר לי, אברהם זקן בא בימים. נכון שהוא הזקן כבר לפני 37 שנה, אבל מה שעבר עליו ב-37 שנים האלו, הביע את החותם שלו עליו. ואברהם זקנים באים בימים. הימים האלה הרגישו את ההבדל. זה ההרגשה של ההבדל שיש בהם, זה הרגשה מיוחדת. כן. מה זה? כן. מה אתה אומר? סופי תיבות של הצרפית בגימטריה שרה. ספי תיבות? סופי תיבות. אני כותב כצדיק. ספי תיבות של המילוי? ספי תיבות של המילוי? יוצא בגימטריה שרה. יפה מאוד. טוב מאוד. ספי תיבות של הצרפית. כן. הצרפית. עם אי? עם אי, כן. גימטריה שרה. מילוי יהודים, כן. טוב, מצוין. בסדר. עכשיו אומר לי, ואז הוא קרא למי? לאליעזר, ואמר לו, שתביא לי דווקא אישה ממשפחתי. ואז העבד נשבע לו והלך. והעיקר העבד 10 גמלים מגמלי אדוניו, וכל טוב אדוניו בידו. כן, נשאל את השאלה, למה אברהם אבינו בעצמו לא הלך להביא? היא גופה, זה מה שהתורה מספרת לי. התורה מספרת לי שהוא היה זקן, אברהם זקן. בא בימים, לא יכול ללכת ולעבור, ולכן צריך לשלוח את אליעזר. כן? זה אולי ככה לפי פשט מה שנראה. ומה שאליעזר הרוויח מהסיפור הזה, אליעזר עשה את השליחות בנאמנות גדולה, וזכה שבגלל הסיפור הזה, מארור הוא הפך להיות ברוך. בוא ברוך השם. כן. אז כמו שנראה לקמן, שהוא הפך להיות ברוך, זה בזכות זה. עכשיו, ככה העבד 10 גמלים מגמלי אדוניו, בכל טוב עבדיו בידו. כאן שואל המדרש, מה זה גמלי אדוניו? ניכרים שתי דעות במדרש. אחד אומר, ניכרים היו הגמלים שלו, שלא היו זמומים, שהיו זמומים בפה שלהם, כדי לא לאכול מגזל. נשאלת השאלה, וכי חולק עליו המן דאמר השני, לא זוכר את השם שלו, אומר לו, לא יגרע מרבי פנחס בן יאיר. רבי פנחס בן יאיר, המור שלו, הוא לא היה אוכל לא מעוסר. אז איך זה, למה פה היה צריך להיזהר? אז זה ספר אמרי שמאי גינסבורג, הוא אומר חידוש נפלא. מה? אולי לפני תורה, אחרי תורה. אור חיים אומר את זה בפרשת בשלח. כאן לפני תורה, כאן אחרי תורה, זה אור חיים הקדוש. כן. אור חיים אומר את זה פרשת בשלח, יפה. אומר, למה אברהם אבינו, משה רבנו קרא את קריאת ים סוף, איך זה היה קשה לו? נכון? פעולה רצינית? שם. הוא הולך השם ברוך חזים כל הלילה, וסיפור לקרוא את הים, זה לא הלך ככה בקלות. פנחס בן יאיר, הוא בקלה קלות, טיק טק. מגיע, גינה עירה, תחלוק את מימיך, ולקרוא את הנהר, ואם לא גזור עליך ותייבש. ולקרוא את הנהר זה יותר קשה מלקרוא את הים. כי ים המים עומדים,
נהר זה מים זרומים, זה יותר קשה. אז אומר, אומר הרב הגדול, אורח חיים הקדוש, שמשה, הלשון שלו, לא היה בן תורה. לשון של אורח חיים. מה שאין כן, רבי חס בן עירא בן תורה. אומר, התורה שולטת על העולם ומשדדת מערכות. רבי חס בן עירא היה הרי מתן תורה. אני אומר מה כתוב, זה ההגדרה. אומר, משה רבנו שהיה לפני מתן תורה, לא היה לו את הכוח לשלוט על הבריאה כל כך חזק. מה שאין כן אצל רבי פנחס בן העיר, שהיה בו מעלה גדולה. יש זה גמרא בסנהדרין, דף ה' עמוד ב'. מה? סנהדרין? לא, חולין, ה' עמוד ב'. הלכס בן יאיר, ושם מביא הרב הגדול, הבן איש חי, בבן יהוידע, שהסיפורים הרבי פנחס בן יאיר זה היה נכדו של רבי פנחס בן יאיר הראשון. יש רבי פנחס בן יאיר הראשון שהיה רחמיו של רבי שמעון בר יוחאי. הוא היה לו חמור מיוחד, והחמור הזה היה, הוא לקח אותו למערה של רשב"י. איך הוא ידע שרשב"י יצא מהמערה? רחמיו ראה אותו, פנחס בן יאיר, הכניס אותו למרחץ, כל הסיפור הזה. איפה הוא ידע? אומר, החמור לקח אותו. ופעם אחת תפסו אותו ליסטים, רצו לשדוד אותו. יצא מהחמור הזה אש מהפה ושרף אותם. חמור מעניין הוא היה. וכתוב באריזה שהוא היה גלגול של ישמעאל ושל בלעם. שתיים באחד. וזה נאמר אצל בלעם, תמות נפשי מות ישרים, אותי אחריתי כמוהו. מביא את זה שם הארוח חיים הקדוש. שהיה גלגול. זה מות ישרים, להיות חמור של פנחס בן יאיר זה מוות מיוחד. אז נחזור לעניין שלנו, איך זה, מה התשובה? למה הגמלים של אברהם אבינו אוכלים גזל ולמה החמור של פנחס בן יאיר לא? אז אם אמרנו אחרי מתן תורה, דברים מובנים. אבל יש עוד הסבר בזה. יש לנו איסור חפצה ואיסור גברה. לאכול לא מאוסר זה איסור חפצה, זה טרף. אי אפשר לאכול, הוא ראה רוח טומאה על זה. גזל זה איסור של גברה. אתה לא רואה בזה, זה אוכל כשר, רק זה לא שייך לך. אז לכן זה יותר קל, מובן? לכן בזה הגמלים לא זיהו כל כך. גם החמור של פנחס בן יאיר היה מזהה מה שלא מאוסר. אבל מה שהיה בגדר של גזל, אז לא. אבל הגמרא במסכת שבת, דף פ עמוד ב' מספרת על חמור של מישהו אחר, שגם גזל לא, נכון? שמו עליו על החמור, גזל והוא לא הלך. כן. מי עשיתי במיוחד, יפה. רגע. זה תירוץ. עכשיו יש תירוץ שלישי, הסבר נפלא ביותר, על פי מעשה שהיה כך היה, אבל זה הסבר נפלא. היה אחד לפני השואה, קראו לו הרב רבי משה בוים. הוא היה חסיד גור. ופעם בא אליו, היה שם לפני השואה, היה חסידות גור, חסידות גדולה מאוד היא הייתה, כן? ולעומתו היה האדמו"ר מאמשינוב בוורשה, הוא היה אדמו"ר מאוד מאוד מיוחד. צדיק, אבל מה, הוא היה לו קצת חסידים, לא הרבה. ואחד החסידים של אמשינוב ניסה לקחת את רבי משה בום שהיה חסיד גור, הוא אומר לו, בוא תהיה חסיד אמשינוב. הוא אומר לו, למה אני צריך לבוא אליך? הוא אומר לו, תדע לך, הרבי שלנו יותר צדיק מהרבי שלכם. מה אתה יודע? הוא אומר, תראה, אצלנו כל החסידים עובדי השם. זה לא סתם חסידים. אבל אצלכם זה מה, המוני, ולא כולם עובדי השם, אתה יודע, הכל יש שם. אז אם כן, אומר זה אומר, שהרבי שלנו משפיע על כל החסידים, זה הרבה יותר חשוב, אז בוא תהיה אצלנו, אתה צריך להיות שם. אז אני חושב שהוא הלך שאל את הרבי מגור על זה, או שהוא עצמו ביר את זה. הוא אומר לו, ההסבר הוא ככה. הוא אומר לו, שתי הרבנים שלנו, שלי ושלך, אותו דרגה, ושתיהם צדיקים גמורים והכל בסדר. אלא מה? אתם שיש לכם מעט חסידים, הקדושה של הרבי מתנקזת על מעט, ולכן זה משפיע עליכם. אצלנו שיש הרבה, הקדושה מתנקזת על הרבה וזה לא נתפס. לכן הם לא כל כך עובדי השם. אומר, גם זה התשובה לדברי המדרש, מה שטען לו. אומר, מה השתנה גמלי אדוניו מרבי פנחס בן יאיר? אומר, חמורו של רבי פנחס בן יאיר היה חמור אחד. אז כל הקדושה של רבי פנחס בן יאיר התנקזה להמור הזה, אז היה חמור צדיק, היה חמור מיוחד. אבל הגמלים של אברהם אבינו, לא יודע אם כל אחד זכה שאברהם אבינו רכב עליו אי פעם. הרבה גמלים היו לו, כל פעם לקח גמל חדש. לכן לא תפסו את הקדושה כל כך של אברהם אבינו, והיה צריך לשים להם זמם בשביל גמלי אדונו, שלא אוכלו מגזל. טוב? הרב, אני
חגיגת כבודה דיבר על העניין של הטבן. אה, כן. שלא יהיו טבן. אגב, במידה ובדם יש לו טבן גמור והוא מפקיר אותו. הרי אנחנו יודעים שאם אני כותף... אין בעיה, אם המפקיר, מפקיר. אם אני מפקיר אותו, הוא לא חייב ב... לא חייב. לא, לא. אני מחזק קצת את השאלה, אני קניתי עכשיו... לא, מה פתאום? אתה מפקיר לפני שנגמרה מלאכתו על העץ, אבל אם זה אחרי שנגמרה מלאכתו, אי אפשר להפקיר. אפשר להפקיר? בטח שלא. אני, דוגמה, בבית, אני הפקרתי את כל העצים בבית. זה מצוין. וגם אנחנו עושים בלי ברכה. עדיין עושים, אבל בלי ברכה. אבל אני הפקרתי. אבל במידה אני כותב אצל השכן. ואני שם את זה עכשיו פה בכביש, אני אומר, זה מופקר. לא, לא. ואני פתאום זוכר בזה מעט, לא? אם זה יתחייב, אז זה יותר חמור. אחרי שזה יתחייב, זה אחרת. כשאתה מפקיר לפני שיגמר המלאכתו, לפני שזה יתחייב, זה בסדר. אחרי שיתחייב, זה אחרת. בסדר? מה אומר? אני הפקרתי בבניין שלי את העץ, אבל לא כל הדיירים מסכימים שיפקירו, כי אני לא רוצה שמישהו יבוא ויגזור. מי זה העץ? אתה נתת אותו? לא, אני לא נתת. אז מי אתה? מי אתה? אני אחד השכנים שבאתי. החצר שלך? אז הכל לא שלך, טוב. כן, צריך שיהיה דעה אחת, שפה אחת, או דברים אחדים. לא כל שכן ימשוך לכיוון אחר, והעץ ייפול באמצע. אבל אם גונבים את הלימונים... אני מבין את הבעיה. לא גונבים, זה, כן. מה, אתה מדבר על גנבים, או אתה מפחד מגנבים, או אתה מדבר... אני לא רוצה שהגזל... גזל או מעשרות? שתי הלכות יש פה. לא, אני דואג שמהגזל שלא... גזל, אז אתה רוצה להפקיר, גזל, הבנתי, הבנתי, גזל. כי אנשים זרים באים לוקחים, בלי רשות. אני שיקחו מהגזל, הם מה... כן, שלא יעלם גזל, שלא יעלם גזל. אבל זה הוועד שלך צריך להפקיר. תראו, לא שבאמות. לא פשוט, מחלוקת. גיליון מרשה אומר, נכנסים לזה, זה מסתבך. עליתו לרשע ועמות. הגמרא מדברת שם, את שמע טוב את החילוק. יש לנו סתירה בהלכה, עליתו לרשע ועמות. הגיליון מרשע שם שואל ככה. מצד אחד הגמרא אומרת, במסכת בבא קמא דף ס"ט, עליתו לרשע ועמות. מציינים אילנות של עורלה, ולא מציינים בשאר שני שבוע. למה? בשביעית מציינים אילנות של עורלה. למה? שמופקר, שאנשים לא יכלו. אומרת הגמרא גם שאר שני שבוע תחשוש משום גזל. אומרת הגמרא, עליתו לרשע ועמות. אומר, רואים פה שיש דין על עליתו לרשע ועמות, השאלה אם זה קיים תמיד. אומר הגיליון מהרשע, לא, זה לא קיים תמיד. אומר, שמה הוא בלאו הכי יעשה איסור אחר. שמה הוא יעשה עוד איסור. מה, הוא גונב. אז אם הוא גונב, אז שיחנק ויוכל גם כן עורלה מצידי. עליתו לרשע ועמות. אבל כאן, אם אני מצליח להציל אותו שהוא לא עבור איסור לעולם, זה מעלה. הבנת את ההבדל? זה חילוק מעניין. אומר, לא נאמר על איתו לרשע וימות, אלא באופן שהוא בכל מצב הוא יעבור עבירה. שאלה אם הוא יעבור עוד עבירה, אז זהו, מה אכפת לי ממנו? אבל אם אני מצליח למנוע ממנו שלא יעבור עבירה לעולם, לא נאמר על איתו לרשע וימות. חילוק מעניין, נכון? בסדר? מצוין. אז זו לעניינים שלנו. ואתה טוב עושה שאתה מפקיר את האילן. אבל הוא צריך שום... כן, צריך... למה אתה לא מוכן שכל השכנים יפקירו? אז מה אם לא דתיים? תגיד, אני רוצה להפקיר שאם אנשים גונבים, שלא יהיה להם גזל, מה יש? הם לא מבינים עניין? צריך לדבר עם הוועד, הרב. יש להם ועד של הבניין, הוא צריך הוועד, הוועד אחרי על הכל. הוועד לא יכול להחליט. הוועד יכול להחליט? כן. הוועד יכול להחליט. כן. בסדר. אז זהו, אז... אז הגיע אליעזר ולקח איתו שטר. כן, וככה יפה סגור בבד אדונה, וילך לוטי באדונה בידו. ויקום, וילך הרם נהריים אל עיר נחור. אז אברהם אבינו מבקש כי משפחתי תלך, והוא הולך להרם נהריים להביא את האישה. כל טוב אדונה בידו, אומר רש"י, שטר מתנה כתב ליצחק על כל אשר לו, כדי שיקפיצו לשלוח לו את ביתם. ההלכה אומרת ככה, עבד הוא כלום. הוא שליח של אדונו, הוא כמו חפץ של אדונו, אין לו סמכות, ידע הריתה, אין לו סמכות לזכות לאחרים, כל מה שהוא זוכה, זוכה לאדונו. אז אם הוא מקבל קידושין, כן, הוא עושה קידושין, הוא שולח קידושין ומקדש אישה, באופן אוטומטי זה קורה לאדונו, לאברהם. הוא לא יכול לקדש ליצחק, אין מצב.
כדי שזה יהיה תפוס הקדושין ליצחק ולא אברהם, היה צריך אברהם אבינו לתת לו את כל הכסף מתנה ליצחק, ואז הוא הפך להיות עבד של יצחק, ואז הוא מקדש אישה, מקדש אישה ליצחק. פי זה אומר פה הקדושת לוי, הרמי עובד אבי וערד מצרימה. זה פסוק שם בכתבו. לבן ביקש לעקור את הכל. אומר, מה פרוש לבן ביקש לעקור את הכל? אומר, לבן רצה להרוג את אליעזר. נכון? לבן רצה כסף. הוא ראה שיש פה 10 גמלים לבד, חוץ מהמתנות ודברים. אז הוא אומר, זה... כן, הוא אומר, הרי לו, טוב, הכל הסתדר. אז בסוף לא קרה כלום, כן? בסוף המלאך בא... בגלל גבריאל, והיא החליף את הצלחות. אבל הוא רצה להרוג אותו. אם הוא היה מצליח להרוג אותו, יצחק היה אסור להתחתן בכל העולם. למה? כיוון שיצחק אליעזר קידש את רבקה בבאר. נתן לה את הצמידים ואת הכל. וממילא, האם אדם קידש אישה, שליח שלו הלך קידש אישה, חזקה שליח עושה שליחותו, הוא עשו בכל נשים שבעולם. אולי זה אחותה. אולי זה מישהי מהמשפחה, זה הרמי עובד אבי. לבן ביקש לעקור את הכל, רצה, אם, על פלידי הפעולה שלו, אם הוא היה מצליח להרוג את אליעזר, יצחק היה אסור לו להתחתן עם כולם. אבל זה לא נכון, בדיוק, בדיוק זה לא נכון, יש אפשרות לעוד כמה שנים טובות שהוא יתחתן. על מישהי שתיוולד אחרי הסיפור הזה, והיא תתחתן ותוליד ילד, ואז מהילד הזה מותר לו להתחתן. כאילו מה יכול להיות? שזה הנכדה של האם. מבין? זה האפשרות שעוד איזה 40 שנה הוא התחתן, כן? זה היה הסיפור. אבל זה, קדושת לוי ככה אומר, באופן כללי זה ככה עובד, כן. אני לא הבנתי, הוא לא יכול להתחתן. כי כל אישה, אולי זה אחותה של מזאת שהוא קידש. הוא לא יודע מי אחותה. כן, הוא לא יודע את מי הוא קידש. הוא נעלם, השליח נהרג. חזקה שליח עושה שליחותו, הוא אסור בכל נשים שבעולם. אז אליעזר, אם הוא מהורג את אליעזר, יצחק היה נשאר תקוע. כן? אין תיעוד, אף אחד לא יודע מה קרה פה, ואין תיעוד, לא יודעים מה היה. אני אמרתי נסיעה בשמריה, כן. אבל אליעזר הוא עבד. עבד יכול להתחתן? כן, מה התשובה? מה אומר כבודו? זה בעיה. אין, שגוי לא יכול להיות שליח לקידושין. כן. טיפסתי בכל המפרשים, הרמב"ן אומר... הרמב"ן. הרמב"ן. הוא אומר? אומר שהוא יקדש על מנת קרנקל, הוא לא ראה, איך נשאר לו בלי לראות, על מנת שישחק יראה וירצה, ואז הכל הזה. והוכחתי את זה על מה שאומר בסוף הפרשה, כי חג חמיתה אברון, הוא עשה ליגוחים בעצמו. אולי אדם אדם שחרר אותו, לא יכול להיות? לא. עבד, עבד, כולם אתה קורא לו עבד, איזה שחרר אותו. שמעתי הרבה פירושים יפים, למה הוא קנה את השדה. אחד יגיד לו, אני לא מוכן שתעבור פה בשדה, לשם, אז הוא קנה את השדה גם. אחד יגיד לו, השני באור החיים כותב, יגיד לו, אני ראשון, אני ראשון לקנות את זה, לא אתה. בר מצווה. כל בני חיל. ואחד יגיד לו, קרקע משעובדת. אמר לפני ונגד, כולם שומעים שהקרקע לא משעובדת. יפה מאוד. זה אורחי. כן. אחר כך אומר עוד... בסדר, החידוש שלי. יפה מאוד, כן. מה זה שלך? אתה אומר שזה הרמב"ן, אז זה לא שלך. בשם אמרו. כן. על מנת שהוא יראה לקדש. כן? בעבריך הגמלים מחוץ לעיר, אל באר המים, לעת תרל ועצת השואבות. זה אומרים שזה רמז, מתי מברכים הגומל. בעבריך הגמלים, מתי מברכים הגומל? כן, מחוץ לעיר. מה זה מחוץ לעיר? הולכי דרכים. באר המים זה יורדי ימים. מי שיורד ימים ונערות. לעת ערב, מה זה? מה יש לנו? זה חולה. כשהגמרא אומרת שהולכים לבקר חולה, אז אי אפשר בבוקר רק לקראת ערב. ולעצת השואבות, עצת מבית האסורים. נרמז העניין הזה. היה פה את שלמה עליו השלום, היה אומר את החידוש הזה. כן. אחר כך אומר, ויאמר,
אקרנה לפניי ועשה חסד עם אדוני אברהם. הנה אנוכי נמצא במים, בנות אשר העיר יוצאות לשאוב מים. הנערה אשר אומר אליה, תינה קדך ושתה, שתה וגם עליך להשקיע אותה חכת לעבדך. כאן אנחנו רואים אברהם אבינו ביקש לקחת דווקא ממשפחתו, ולמה? כי אין השכינה שורה אלא המשפחות המיוחסות שבישראל. כן? עכשיו, חז"ל אומרים שאליעזר שאל לו כהוגן. הוא אמר, מי שתצא ואני אומר לה, וזה אותה הוכחת. אומר, ואם הייתה יוצאת חגרת או סומה, וזה בעיה, נכון? לכן יש פה בעיה עם הנושא הזה של אליעזר שהוא שאל לא כהוגן. כלומר, אומרת, שלושה שאלו שלא כהוגן. אליעזר, יפתח ושאול. אומר, שתיים נענו ואחד לא נענה. אליעזר נענה כהוגן, נכון? ומה שאין כן, וגם שאול לא יפתח, שאל לא כהוגן ולא נענה. ביתו יצא והסתבך העסק, כן? בסדר. מי עוד היה ש... מי? כלב. תוספות שואל למה לא למנו את כלב? אשר יקה את קריית ספר ולקדה, ונתתי לו את אחסה ביתי לאישה. מי זה היה? מי זה היה? זה היה תניאל בן קנז, שלימד את כל 3,000 הלכות. הוא אומר, זה ודאי שאדם כזה שיצליח להחזיר 3,000 הלכות שהשתכחו בעבלו, זה לא ממזר ולא עבד, שאין השכינה שורה לאדם מיוחס, וממילא אין, לא היה חשש. כן. וכתוב על הריף והרמב״ם שרק אדם בעל רוח הקודש יכול לחבר כזה חיבורים על כל הש"ס כולו, על כל התורה כולה. אז כל שכן זה שהחזיר 3,000 הלכות שהשתכחו בעבלו של משה רבנו, לכן זה לא נחשב. עכשיו, אז אם כן אליעזר שאל לא כהוגן. עוד תירוץ יש בזה, אחסה, למה נקרא שמה אחסה? שכל הרעותה כועס על אשתו, למה? כי היא הייתה צדקת ויפה. אז לכן הוא שמח על זכותה, כי לא ישלוט, איך כתוב שמה? שבט הרשע על גורל הצדיקים. איך הפסוק מתחיל? כי? לא ינוע. שבט הרשע על גורל הצדיקים. חז"ל אומרים, הקדוש ברוך הוא לא נותן שרשע, שצדקת ייפול בידיים של רשע. יש כלל ויש יוצא מן הכלל. יש כלל ויש יוצא מן הכלל. בדרך כלל זה לא ככה. אלא אין מזווגים אישה לאדם, אלא לפי מעשיו. כן? אז אם כן, אחסה הייתה צדקת, לכן זה לא נקרא שהוא שאל לא כהוגן, הוא אומר זה ודאי יסתדר. אם ככה קשה, למה מונים את יצחק? גם יצחק צדיק, ובוודאי שיביאו לו מישהי טובה, אז אליעזר עשה כהוגן, מובן? זה לפי התירוץ השני של תוספות, קשה על יצחק. יצחק, מה, למה אומרים שאליעזר לא כהוגן? כן? אומר, אומר נכון, הוא יקבל צדקת, אין חשש, לא, הגמרא לא אמרה שהוא לא יקבל צדקת, אבל יכול להיות חיגרת או סומה. זה יכול להיות, לכן הגמרא אמרה חיגרת או סומה, הגמרא לא אמרה מרשעת. אני חשבתי ככה, הרב. כן. ברגע שהוא, כתוב שהוא, ברגע שהוא יראה את הילדה או את האישה הזו. הוא לא ייגש אליה, שאלה טובה, רגע, נגיע אליך, חכה. זה שאלות כבר יותר עמוקות. זה ככה, אני רואה פה שאבא מתרד. שאול, מה היה שאול? שהוא נתן את מיכל, נכון? הוא אמר, מי שיכה את הפלישתים, ייתן לו את ביתו מיכל. מי זה היה? דוד. וככה דוד קיבל את מיכל. ואם זה היה איזה אחד לא ראוי, ובאמת שאול בסוף התחרט, כן? אבל לא משנה. ברעיון, זה היה שאל לא כהוגן, ובכל זאת, בכל זאת, הסתדר. עוד אומר הרב פינטו, אומר, בעין יעקב, אומר, שאליעזר, וכלב ושאול, כל אלה שלושתם ביקשו על דבר זיווג, וזה ודאי מן השמיים, בת פלוני לפלוני. אז אפילו ששואלים לא כהוגן, אבל בסך הכל כל שידוך זה מהשמיים. ולכן, השיבו אותם כהוגן. אבל יפתח לא שאל על זיווג, אמר להקריב קורבן. אם אתה רוצה תקריב קורבן מה שאתה רוצה, למה אתה ממציא דברים שלא קיימים? מי שיצא ראשון בפתח ביתי, למה לעשות דבר שכזה? כן? אומר עוד, כל אלה שלושתם דיברו לבשר ודם,
אבל כאן הוא יפתח נדר לקדוש ברוך הוא, עלה אותו לעולה, ולכן זה לא כהוגן. ככה אומר הכלי יקר מחלק. עוד אומר, מגלגלים זכות על ידי זכאי, שאם היא בעלת גמילות חסד, אשקה וגם גמליך אשקה, אז אם כן, היא בעלת גמילות חסד, ובזכות זה, אז יהיה ישועה, יהיה מה שצריך. אותו דבר גם כן דוד, מי יעשה ישועה לישראל? מי באמת יצליח נגד גוליית? זה מישהו צריך מישהו באמת שיהיה לו ישועה, אז מסתבר שזה יהיה מישהו צדיק, לא אמור להיות מישהו אחר. לכן זה נקרא, אפילו שלא שאלו כעוגל יחסית, זה בסדר. אותו דבר, עתניאל בן כנז, כלב עם אחסה ביתו, מי יחזיר 3,000 הלכות? מה שאין כן, כאן, מי יצא מפתח ביתי? מה זה קשור מי יצא מפתח ביתך? הוא יפתח על הישועה, אבל מה קשור שם? מי שיצא? זה משהו שלא לא קשור כל כך, כן? לכן, יש לנו, זה ככה היה הדבר הזה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. יופי. אז זהו. אז אם כן, ואז תצא, כן, יש שאלה, חיגר אותו סומה. כאן אמר, שם אבי שאלה גדולה. אומר, למה הוא שאלו כהוגן? אומר, אני אגיד לך, שהוא לא ייגש אליה. הוא יראה חוגר אותו סומה, הוא לא ייגש אליה בכלל. מעשה שהיה כך היה. היה סיפור אצל המהרש"ם מברזן, היה סיפור של שידוך. היה שידוך שאישה חיגרת בלי רגל, ולרגל תותבת הגיעה לשידוך, והחתן היה תמים, וסגר שידוך. אחר כך התברר לו והוא רואה שהיא לא הולכת טוב, וזה, והיא צולעת, מתברר שמקח טעות, רוצה לבטל את השידוך. הצד השני טען, מה השאלה הייתה? עשו קניין בשידוך, עושים קניין, ביטול שידוך זה הוצאות, עניינים, בלגן, נגמר. טוב, נעשו קניין, עכשיו השאלה פה הייתה, מי צריך לשלם את הנזקים? אז החתן טען, מקח טעות, הצד של הקלה טענו, מה אתה עיוור? בטח ידעת, איך יכול להיות שלא ידעת? אמר, שם פסק שאפשר לא לדעת. אומר, הנה פה, חיגרת אוסומה. אומר, מה זה חיגרת אוסומה? סימן שיכולים ללכת ולא להרגיש שהיא חיגרת. רגל תותבת ולא ירגיש, אפשר לרמות. ולכן הוא היה נופל בפח. בסדר? מפה נלמד הלכה, שאפשר לרמות. זאת אומרת, עין. יכול להיות אדם לא רואה בעין, והוא נראה כאילו הוא רואה. כן? היום זכוכית, אבל... פעם, יש עיוור שרואה, כן, יש לו עין רגילה, אבל לא רואה. חושבים שהוא רואה, הוא לא רואה. היה בזמן המלחמת דמח שלו. כן, הנאצים, ממש. גרמני, היה לו עין זכוכית. הוא שאל את היהודי, איזה עין? אז הוא אמר לו, אני יודע, זה עין האמיתית, זה לא. מאיפה אתה יודע? הוא אמר לו, בזה אני רואה שנאה, וזה אני לא רואה שנאה. כן. כן. חיות, הלכות על שתיים. כן, שמרחם. ואז... והיו תרם קהילה לדבר, רבקה יוצאת. והנערה טובת מראה מאוד, בתולה ויש לו ידעה. ותרד עינה ותמלא חדה ותעל. מכאן, לא הייתה צריכה לשאוב. למה? כי המים עלו לקראתה. מה שאין כן אחר כך שהיא באה לשאוב לאליעזר, ואז תרמה כתוב שמה, ותחל להשקותו, גם גמליך ישר, ותה מהר, ותה כדאי לשוקת, אתה רוצה לבאר לשאוב ותשאב לכל גמליו. למה בהתחלה המים עלו לקראתה, ואחר כך ותשאב לכל גמליו? לקראתה עלו, אבל הגמלים לא עלו. אז זה ככה, שהיא רצתה לעצמה, המים עלו לקראתה, אתה צדקת. ברגע שהיא עשתה מצווה, במצווה אסור לעשות בניסים. יש כלל גדול. כל עניין של המצוות זה עניין של הזיכוך של העניין. וזה לא יכול להיעשות על ידי נס, אי אפשר לעשות מצווה בנס, לכן כאן כשהיא עושה מצווה הייתה צריכה לשאוב. על פי זה... מה? אז מה? אבל הוא לא הולך לשאוב. היא עכשיו הולכת לשאוב. זה לא גוף המצווה. ולא כל אחד שהולך למצוות עולה לו המים. זה זכות מיוחדת, מי שעולה לו המים, זה משהו... היה זכויות גם שהיה שהוא בכלל לא נפטר, נכנס גם... זה אחר כך, זה אחר כך, אנחנו ממהרים מדי. שקר אכן ואבן... לאט לאט. אז מה השאלה שלך? מה זה איפה תואר? ופה אנחנו רואים בתואר הרבה פעמים, גם עם שרה, גם עם פולניקה. כתוב מפורש ב... התואר מפאר את העניין של היופי.
כתוב מפורש שזה עניין של היופי העמידות. זה עניין של היופי העמידות. יפה תואר ויפה מראה, כפל לשון, זה מראה על יופי תואר עמידות. תואר עמידות והזיכוך הנשמה, זה הכוונה. זה הכפל לשון, יפה תואר ויפה מראה, ככה מובן. עכשיו אומר, אני שאל על היופי, היא גופה. זה היופי. טוב. אני צריך להיזכר איפה, מה ההקשר לזה, איפה זה כתוב. זה כתוב בחסידות ברור, אבל יש לזה מקורות קדמונים לזה, אני לא זוכר עכשיו. שיפת תואר זה הולך על תואר המידות. אתה רוצה, תביא את המחשב, נמצא אותו. ועוד הרב, זה מה שאמר משה. כן. תראה, יופי זה טוב, אבל שקר היופי. כן. בסדר? טוב, נמשיך. אז אומר, הרב הזה אומר, שקר אכן וכן, ישבות לצורך בינה, מה אתה רוצה, אם אני אחי, אם אני אומר, זה שקר. בהתחלה, עושים חן, לצורך בינה. אבל אין אופי, זה עבד. זה לא שקר, כי זה באמת יפה, אבל זה עבד. יפה מאוד, כן. טוב. ואז, וככה, חזל אומרים, ועבור היום אל העין, היום יצאתי והיום באתי. עוד נגיע לזה. הקדוש ברוך הוא לא עושה ניסים לחינם. למה הקדוש ברוך הוא עשה את הנס הזה שהייתה לו קפיצת הדרך? זה בשבילי שהיא לא תתרח הרבה. אם היא הייתה צריכה לשאוב לגמלים, שהם היו הולכים 3 ימים, ולשאוב ל10 גמלים לשאוב מים, הייתה צריכה לעבוד קשה מאוד מאוד מאוד. אני לא זוכר, יש, כמה גמל שותה. הוא שותה המון, כן, אני חושב, ממש המון, אני פעם ידעתי, לא רשמתי את זה, חבל. יש לו, זה פשוט, היא הייתה צריכה לעבוד שעות רבות להתחיל לשקוט גמלים. קדוש ברוך הוא רצה לרחיכם עליה, לכן היה נס, כדי שהגמלים האלה לא יצטרכו לשתות הרבה, היום יצאתי היום באתי. זאת אומרת, היא הסתכנה בהצעה שלה, שהיא הציעה להשקוט את הגמלים, היא הסתכנה פה לכמה שעות עבודה עכשיו, לעלות ולרדת. בואו, האפנדי הזה לא עוזר לה, עומד מסתכל איך היא עובדת, מה? יכולה, תבוא, תעשה משהו. זה, היא הציעה פה עזרה מיוחדת. הקדוש ברוך הוא עשה נס כדי שלא יהיה מצב כזה. אתה מסעד לך את המים לא באו לך, נכון? מה? מים מסעד לך לשאור. מסעד אחר עשה נס שלא מסעד לשאור דעה, אז... לא הבנתי. מסעד אחד, המים לא באו אליך, אבל בשביל אליעזר. אליעזר, נכון. כן. מסעד אחר, אתה אומר שהגמיים לא עושה משתות הרבה. בשביל רבקה. שרבקה לא תעבוד קשה. כן. אבל מצווה, כי מצווה חייבים לא לשאוב. חייבים לשאוב, שלא אליעז. היא גופה. בגלל שאסור שהמים יעלו, וצריך מצווה לעשות בפיזי, אז יש כאן בעיה. לכן גרם שלא תעבוד קשה. בזה שהיא התנדבה לתת ולעשות מספיק, לא צריך שהיא תעשה פיזית, כן? טוב. למלא טנק שלם, אבל הם לא רצו להשתות. כן. ואז, ואתה רוצה עוד אל הבאר לשאוב, ואתם אוהב יותר כדאי לשוק, אתה רוצה לבאר לשאוב, ותשאב לכל גמליו. עכשיו ככה, בשתייה, מה היא אמרה לו? כאן יש לנו ללמוד שאדם קודם לבהמה בשתייה, ככה כותב ספר חסידים וככה נפסק להלכה. אדם קודם לשתייה, אדם קודם לבהמה בשתייה. באוכל אסור לאכול לפני שותים לבהמה לאכול. נכון? ונתתי עשב בשדך לבהמתך. גם תשת הידה ובירם. זה מגן אברהם לומד מזה, שגם לומדים מפה שבשתייה אדם קודם לבהמה. נשאלת השאלה מה ההבדל. למה לעניין אכילה אתה אומר בהמה קודמת, ולעניין שתייה באדם קודם, אומר צער של אדם בשתייה הוא יותר גדול מהבהמה. והרעבון של הבהמה הוא יותר גדול. זאת אומרת, בהמה אין לה שכל, וכשהיא רעבה, בשבילה זה סוף העולם. היא לא מבינה מה יהיה. אה? כשהיא רעבה היא תוכל את הלב. באמת?
הילדים שלה. מי? כל הכתב מוקדת. כן. כן, מוקד הילדים שלו? כן. יש הבדל אם זה בהמה של עצמו או של אחרים. של עצמו, של עצמו אדם קודם לבהמה, אבל באחרים, עוד הפעם, באחרים אליעזר ופה זה היה אחרים, וגם ישקטה קודם את אליעזר. מה? באחרים לא חייב לתת לו לבהמה. לא חייב לך כלום. לא חייב לך כלום. כן, נכון. יש כאן שאלה גדולה, היא לא חייבת להביא להם, אז מה נלמד מפה? אז האגרות משה מדבר בזה. יש לו תשובה בזה, באגרות משה, בחלק ב' סימן נון ב', הוא מדבר על החתם סופר הזה. כן, ועוד, מאיפה היא צריכה לדעת שהגויים צריכים לשתות? נתנה לו לשתות. מי שואל את זה, המשפט זאת זהב, הפרי מגדים. אומר, מי אמר בכלל שהם היו צמאים? כמו באמת שהם לא היו צמאים. אז מה הראיה מהעבד? אז הוא אומר, ממה שהתורה מספרת לנו בצורה כזאת, מזה לומדים הלכות. טוב. מה? זה ספר חסידים מוכיח את זה, שתיית בהמה קודמת. מה? מה אתה אומר? מחילה, הכבלים הקודמים באו מהדרך, אז עלתה למחשבה ש... כן, בסך הכל, לך תדע מאיפה הוא בא? איך שיהיה, נכון, בסדר. פשט הדברים זה שלומדים כן מפה הלכה. ככה פשט הדברים, זה ספר חסידים אומר את זה. הדוחה דוחה בקש, אבל זה עיקר הראי הזה ככה. ואז היא... ותשב לכל גמי עליו. והאיש משתהל לה, האיש הדעת צריך להשיב דרכו לו, וכאשר כאילו הגמלים לשתות, וככה האיש, נזם זהב בקה משקלו, שני צמידים על ידי עשרה על המשקלם. חזל אומרים לי פה שזה לרמוז למתן תורה, צמידים שני לוחות הברית, עשה זהב מרמז עשרת הדברות. וזה מבארים שהוא שואל אותה, קודם כל הוא נותן לה את זה, אחר כך שואל אותה בתמיד. זה הוא עשה לו כהוגן, מה? קודם כל אתה נותן, אחר כך שואל בת מי? תשאל קודם, מה העניינים? אומר, זה כנגד מתן תורה, שנעשה ונשמע. היות שהכל פה נרמה זה מתן תורה, לכן גם כתוב, אתר קדה, קדה זה כפדה לצפירי התורה, והיא חמישה חומשי תורה. וכאן מסביר בלתניה בתורה אור בעריכות, שהתורה מעריכה פה מאוד בשידוחו של יצחק ורבקה, כי זה כאן ייחוד של השמות ממי ובן, וכל ייחוד של מתן תורה נעשה פה. פה נעשה הייחוד הגדול של מתן תורה. ועוד, הגמרא אומרת, נובלות חוכמה שלמעלה תורה. מה זה נובלות? שיריים. שיריים של שינה, שיניים של מוות זה שינה. שיריים של נבואה זה חלום. שיריים נובלות חוכמה שלמעלה תורה. תורה זה משל לחוכמה של מעלה. ומשה, והתורה זה קדמיה מחוכמה. ומי פעל את הפעולה הזאת של ההפרדה הזאת? פה רבקה, שהפרידה את הקד מים החוכמה, וזה הפעולה של התורה. כפדה לצבעים וחמישה חמישי תורה. כאילו, פעולות גדולות נעשו פה כאילו במה בכך. טוב, אבל אחר כך שהוא סיפר את הסיפור ללבן ובתואל את הסיפור, הוא לא סיפר להם את הצחוק שהוא עשה. הוא אמר להם, לא, שאלתי אותה קודם בת מי, אחר כך אתה תהילה. שינה, אבל ואני לספר פה, 10 שינויים שינה אליעזר ממה שהיה למה שהוא עשה. בגלל שהוא לא יכול להגיד להם את עד הסוף לעשות את זה, כן? עכשיו יש תוספות הזה במסכת חולין, דף צדיקי עמוד ב', ואומר שחייבים לומר שזה באמת לא נכון. הוא קודם שאל בת מי, אתה לקחת את הצמידים. בהם מוקדם ומאוחר בתורה, ככה אומר תוספות. לפי מה שאמרנו זה מובן, כי זה מאוד קשה להגיד מוקדם מאוחר, למה? כי בפרשה אחת יש מוקדם מאוחר בתורה, באותו פרשה ודאי שיש. תוספות הזה צריך הבנה. בסדר. ואז אומר, ותאמר אליו גם תבן, גם מספול רב עמנו, גם מקום ללון. כן, פעם שמעתי מסבא אמר, גם תבן גם מספול רב, יש שם עם רבנים, תבן ממספול, כל עצמו רב. כן, שמרחם. צריך לנצל מהאנשים האלה, לא ליפול בידיים לא נכונות, לא פשוט בכלל. הרבה אנשים טועים, תמימים, חושבים שהולכים לרב, אדם עובד השם, צדיק לכאורה, כן, קוראים לו צדיק אמיתי, כל מיני.
אומר לך, צריך לדעת, ליפול בידיים טובות, צריך להתפלל להשם לזכות לזה, זה לא פשוט. ואנשים נפלו בידיים לא טובות, סתם טעו, שם ירחם על עם ישראל. ויאמר, ברוך אדוני לעבדי אדוני אברהם, שלא עזוב חסדו ועמיתו, ואתה רוצה נערב, תגיד לבית אמא כדברים האלה, ולרבקה אך הוא שמו לבן, והרוץ לבן האשר על החוצה אליים, ויהי קראות את הנזר צמידי אדם אותו, וכשום עוד יבקר רבקה אותו, כה דבר אל האיש, עבור אל האיש, עומד על הגמלים עליים. כאן קרה מקרה שכזה, רבקה רק ראה את לבן, רק ראה את רבקה חוזרת עם צמידים ותכשיטים, ואז מיד הוא רץ לאיש החוצה. הוא לא שמע אותה מה היא מדברת בכלל. הוא רץ מיד אליו. למה הוא רץ? אומר זה בשביל, כאן הרוחם הקדוש מדבר בזה, אומר, הוא הבין שאם היא חוזרת עם תכשיטים, קרה מעשה מגונה שם. הוא פחד מזה מאוד, ועל כבוד המשפחו הלך לרצוח אותו. וזה אומר, רק ראה אותה הוא רץ. והיא קראות את הנזם, אז היא התחילה להסביר לו, לא, צועקת לו, אל תפחד, לא קרה כלום. כל דיבר אליי האיש, וזה, זה כבר היא צועקת לו, אבל הוא רץ אליו להרוג אותו בשביל הדבר הזה. פי זה רוחם הקדוש אומר פה דבר נפלא. אומר, יש לנו מדרש רבה, המדרש אומר ככה, הגמרא, חז"ל אומרים, צדיקים שמם קודם להם, שנאמר, ושמו בועז, ושם האיש אלימלך. אבל רשעים, הם קודמים לשמם, שנאמר, נבל שמו, השם שלו קודם. אז אומר אורחה עם הקדוש, אם ככה, למה כאן כתוב הוא שמו לבן, מה זה, זה צדיק זה או צדיק אחד כזה ועבדנו, איזה צדיק זה, מלובן ברישות, מה זה שמו לבן? אומר אורחה עם הקדוש דבר גדול, אומר אין הקדוש ברוך הוא מקפח שכר בריאה, היות שהוא כאן עשה מעשה חיובי, שהוא הלך לרצוח, לפי כוונתו, אם נעשה מעשים שלא יעשו באחותו, הולך להרוג את אותו אדם, לקנות את הקינה, אומר, אז על הרוח קינה הזאת שלבשה בו, לצד בחינת מעשה זה, ייחס השם אותו ייחוסים של צדיקים, ואמר, ושמו לבן, כי מעשה צדיקים עשה בזה, ואין הקדוש ברוך הוא מקפח שכר בריאה. כן? מה זה? גם שמואל לוי עשו מעשה. לא הבנתי. שמעון ולוי. שמעון ולוי עשו לכאורה גם מעשה טוב, אבל בכל זאת אחרתם אותי, כן, לכאורה זה אותו דבר. החידה מתרץ את זה בצורה אחרת. אומר, שהשם מורה, אומר באמת, שאני אומר, נבל שמו זה רשע, למה? כי מהשם אתה מבין במה מדובר. אומר, בדוק בשמות, אם קוראים לו נבל שמו, נבל, אז זה בן אדם, נבל. אבל כשאין ראייה מהשם איך קוראים לו, כמו לבן, יש מלובן ברישות ויש לובן העליון, ככה בזוהר עושה סיפור ממנו. אז לכן כשאין לי ראייה, אז לא אומר לי בצורה כזאת. אומר כשיש לי ראייה מהשם, אומר לך נבל שמו. ככה הרב הגדול, הרב חידה מתרץ את זה. יש גם פרא אדם. כן. עכשיו לבן התגלגל בגלגול אצל מי? אבא של אביגיל. ולכן חסר יוד אחד מאביגיל, אביגיל כתוב. והוא מרמז על לבן. למה? אבי גל. מי זה? את הגל הזה. מי עשה את הגל הזה? מי? לבן. אבי גל. הוא עשה את הזה. אז מי? אבא של אביגיל, זה אבי גל, זה היה גלגול של לבן. כן? וגם דע, שעל ידי שאמר לבן לאליעזר, בוא ברוך השם, למה תעמוד בחוץ? זכה אליעזר שעל ידו יצא מיכל ארור, חל ברוך. וזכה אליעזר בשביל לבן. ובשביל זה זכה גם לבן. ונתייסד מזמור בשבילו. וזה מה שכתוב, למנצח המות לבן. לבן שהוא לבן. בשביל אותו הזכות שהוציא את אליעזר מיכל ארור, לכלל ברוך. כן? כל זה דברי הרמה מפנו. בגלגולי נשמות, ככה מביא. עוד אומר שלבן התגלגל אצל נבל, זה אותו מילים, גם נכון, הכל בסדר. אז זה מעניין שזה היה גם חתנו וגם חמיו. אבא של אביגיל, וגם לבן ונבל, זה אותו אחד, כן, מעניין. טוב, עכשיו אומר לי הירושלמי במסכת נזיר, לבן הוא קושן רשעתיים.
זה האויב הראשון שעמד לישראל אחרי בימי שלושת השופטים. ולמה נקרא כשמו כושן רשעתיים? שעשתה שתי רשעויות, אחד שחילל את השבועה של הגלעד, ואחד ששיבד את ישראל 18 שנה, עד שמי בא והציל אותו? גלעד, נכון? הוא הציל אותה, גדעון, זה היה משה הראשון של ישראל, מכושן רשעתיים, זה האויב הראשון של ישראל, 18 שנה. והחזקוני אומר, גדר מזה וגדר מזה, איפה זה כתוב? אצל בלעם. הוא בלעם, כושן רשעתיים, הוא אומר, זה היה הגל שהיה עד ליעקב ולבן הרמי, והוא בלעם, הוא לבן, הוא כושן רשעתיים, כן? וזה הבאת לנו את כיסא רחמים, שאומר שהוא הפך להיות מקושי ללבן, נכון? בגלל שהזוהר הקדוש אומר בו ברוך השם, שהוא הפך את אליעזר לברוך, אז הקושי לבן הפך להיות בצבע לבן בגלל זה, אחרי קראו לו לבן על השם, השם דבר הזה, ככה מובא הדרשה כזאת. טוב. איך היה? אומר כשרה, והיא קיבלו את הנזם ואת הצמידים, פלס. כן, ואז הוא שם לפניו לאכול, אז רחץ רגליו, ויתן תבן ומספול הגמלים, ומים לרחוץ רגליו, ורגלי אנשים אשר איתו, ויושם לפניו לאכול, ויאמר לו, אוכל, עדים דיברתי דבריי, ויאמר דבר. נשאלת השאלה, למה לרחוץ רגליים הוא כן היה מוכן? אתה לא מוכן לעשות כלום עד שאתה גומר את השליחות, למה לרחוץ רגליים הוא היה מוכן? סבא אמר שחוכמת המסכן בזויה. אם הוא היה מדבר את אותו דיבורים ואותו פעולה, אבל עם רגליים מלוכלכות ומרובק, חוכמת מסכן בזויה, זה לא נשמע טוב. לכן צריך להתלבש יפה ולרחוץ רגליים, להיות ג'טלמן כזה, ואז, כמו שהגמרא אומרת, מסכת גיטין דף נון ב', רב נחמן היום אומרים עליו אוכל כסף של יתומים, הוא היה אפוטרופוס של יתומים, הוא היה קונה חליפות על חשבון היתומים. אומרת הגמרא, למה? אומר, כדי שאני אצליח במחירות שלהם. אני מוכר להם עסקים, עושה דברים בעסקים שלהם, אז אני צריך להיראות יפה, ללכת עם חליפה מכובדת, לא יכול ללכת ככה רגיל. לכן זה היה חלק מזה, גם פה, לכן נלמד שצריך להיות מים לרחוץ רגליו, כן. אפשר להסתכל הפוך, לא משנה, כל אחד עם העניין שלו. בסדר, הגמרא איפה זה? גמרא בחולין? צדיקים מסתכלים. לא. יש גמרא בחולין שרוב העשירים הולכים כמו דרווישים. זה גמרא. לא יודע, תגיד מה שאתה רוצה, אבל ככה רוב האנשים הולך לך ככה סתם, והוא צריך לספר, כן. כשאתה רואה מכוניות חדשות ואתה עושה עסקה עם מישהו ואתה רואה אותו מכוניות חדשות וזה, אתה מפחד ממנו. אתה סותר את עצמך, תוך כדי דיבור. בדיוק ככה. מה קורה? סותר את עצמי. בעולם הזה ככה זה בדיוק עובד ככה. זה. אתה לא יודע, פעם זה ככה, זה פעם זה ככה, לא בא בשביל כזה. האמת היא שהיום, היום זה כבר לא בעיה לקנות את האוטו, זה לא כמו שהיה פעם לפני 30 שנה. כן. יהיה בסדר. ממשיכים. אחר כך אומר, ואז הוא מספר להם את כל הסיפור, ואומר להם, ואבוא היום אליי, היום יצאתי והיום באתי, מכאן שקפצה לו הדרך. אמר רבי אחא, יפה שיחתן של עבדי אבות אותם תורת השבנים, שהרי פרשה של עזר כפולה בתורה, והרבה גופי תורה לא ניתנו אלא ברמיזה. אומר הרב הגדול, הרב עזרא עתיה, מה הקשר בין שתי הממרות? ואבוא היום אל העין?
היום יצאתי והיום באתי, יפה שיחתן של עבדי אבות אותו מתן שבני, מה הקשר? אומר הפשט ברשי הוא ככה, אומר אם באמת זה לא היה המקרה הזה שאותו יום הוא יצא ובא, אלא זה לקח לו שלושה ימים להגיע, התורה הייתה צריכה לספר את זה. כי יפה שיחתן של עבדי אבות אותו מתן שבני, וכל פרט ופרט צריך לספר. ואם היא לא סיפרה, סימן שהיום יצאתי והיום באתי. ככה מסביר את ההקשר ברשי, זה פשט ממש ברשי, ככה הסביר. טוב, ואז והם אומרים לו, מה תעשה? ואין לבן ופתואל, והם אמרו, מהשם יצא הדבר, לא נוכל לדבר אליך רעות טוב. מה פתאום נהיו צדיקים שהם שמיים שגור בפיהם? אלא אומרים שהם אמרו לפי פשט, אמרו לו רק תאכל בבקשה, תעשה טובה רק תאכל. כל הדיבורים שאתה רוצה, אנחנו חותמים לך, כל החוזים שבעולם, למה? עוד כמה דקות, קדיש, אוכל תרעל, זה עניין של דקות, רק תאכל. מה שאתה רוצה, לפני זה אמרו לו, כן, מה שאתה רוצה, מהשם יצא הדבר, רק תאכל כבר. אחרי שהוא אכל ולא קרה כלום, אז אמרו לו, רגע, רגע, עכשיו דיברנו, זה היה זה, עכשיו מתחילים מסור מתן מחדש. כן? אחר כך אמרו, תשב הנערה איתנו, ימינו מסור. עוד פירוש שמעתי, פירוש בזה, אליעזר אמר להם, אני רוצה דמי שידוך. הבאתי לכם אחד העשיר, יפה, משהו מכובד, מגיע לי פה על העסקה. הוא לא עתה שום דבר, הכל זה סיעת הדשמיה, מהשם יצא הדבר. כן. לא רצו לתת לו דמי שידוך. טוב. ואז... מה פתאום? חייבים שלם שדחן. חייבים שלם שדחן, אפילו לא אמר לך, אפילו אם הוא לא אמר לך, ואפילו אם הוא אמר לך גם הפוך, אני לא רוצה כסף. עד כדי כך. יש הרבה פוסקים מחייבים אפילו במקרה כזה. כן. אומר לך, אני לא רוצה כסף וזה, כי כשאנשים רואים שדחן, אוטמים את האוזניים. לא זה. אז אומר לך, כדי שתשמע לו, אומר לך, לא עושה בשביל כסף, לא בא לזה, ואז אתה שומע לו. ואחר כך, זה מבקש, כן. כן, אבל הם עושים מעשה גדול. מי שיוצא נגד השדחנים, זה ספר פלא יועץ. הוא אומר, אל תהיה שדחן אף פעם. למה? הוא אומר, אם אתה הצליח השידוך, אף אחד לא יזכור אותך. ואם לא הצליח השידוך, יקללו אותך. ככה הוא אומר. אבל זה לא נכון היום, לא. זה לא נכון. מה זה לא נכון? זה דבר גדול מאוד מי שעושה שידוכים. זה מצווה מאוד גדולה. ופעם שמעתי עם הרב הגדול, הרב משה צדקה, אמר פירוש נפלא. שואלים את האדם בדין, עסקת בפירייה ורבייה? מה הלשון הזה עסקת? מה זה עסקים? חתנת? מה זה העסקים האלה? אומר, האם עשית שידוכים? האם עזרת לקדוש ברוך הוא לברוא את עולמו? הרבה אנשים יש להם בת זוג. רק אין את מישהו שיקשר ביניהם, אין את מי שיעשה את זה. והאם עזרת לקדוש ברוך הוא לעשות שידוכים? עסקת מלשון עסק, ככה פירש. זה מצווה מאוד גדולה לעשות שידוכים, מאוד מאוד. מה? הדור שלנו זה השטן. פעם היה פה ריבי, סעידיאן, עליו השלום, אמר דבר נכון. השטן נועץ את הציפורניים שלו בזה דווקא. רוב היום הצרה צרורה שיש בדור שלנו זה עניין של שידוכים. למה? שתי סיבות. אחד, בגלל שעד שיכלו נשמות שבגוף, אין בן דוד בה. הוא יודע שפה הבעיה שלו, הוא תוקע את זה. דבר שני, זה עניין של קדושה, כמה שיותר קדושה, וברגע שאין את זה, אז זה נהיה הפוך. לכן הוא נועץ את הציפורניים שלו, השטן פה חזק מאוד. לכן זה מצווה מאוד גדולה לעשות שידוכים. היו רבנים מאוד גדולים שעשו שידוכים. מסופר על החזון איש שביום כיפור התעסק בשידוכים. יום כיפור, בא לו, אומר, זה נראה לי מתאים לזאתי. אמרו לו, רב, יום כיפור. הוא אומר, זה מה שכתוב, חולות בקרמים, היה מתי ביום כיפור? ללמדך, שאפילו ביום כיפור מתעסקים בשידוכים. אני שמעתי עוד את זה, זה כתוב, אחרי השם תלכו. מזווק זיווגי. זה דבר גדול. זה מצווה מאוד גדולה. אדם מצליח לעשות דברים לשם שמיים. לקחת כסף, זה עוד עניין. זה מקצוע גדול. תראה, זה להתאים דברים, באמת שזה קשה. סתם לדפוק ולהגיד שמות פה, שם, זה סתם. אבל אם הוא עובד קשה והוא מנסה להתאים וכדומה, זה דבר גדול. כן? יש בזה חסרון, אבל יש בזה מעלות. כל דבר בכדור הארץ יש בו חסרונות ומעלות. אין שלמות. יש עכשיו שיוצאים נגד הידברות. נכון, בגלל זה.
נכון, יש פה בעיה. יש פה בעיה לא ברורה. אבל יש בזה מעלות, כן. אני שמעתי את השכן שלי, שהוא שומע הידברות, הוא אומר, מה השאלה? מה השאלה? דבר גדול הם עושים. ואפילו בעניין הזה הם עושים דבר גדול. אבא יתיר להשתמש בזה. אבל תלוי למי ומה. צדיקים ילכו בם, ופושעים ייכשלו בם. כל כדור הארץ הזה זה ככה מורכב, מורכב מאוד. מה לעשות? בסדר? נמשיך. לא שואלים אותנו במגלה, אז הכל בסדר. ברוך השם. טוב. לא צריך להיכנס למקומות שלא צריך, מה אכפת לנו, כל טוב. אבל זה דבר גדול לעשות שידוכים, זה מצווה מאוד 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 גדולה. זה היום ההצלה של הדור, יש הרבה אנשים שלא מתחתנים בגלל זה. אבא היה מבזבז שעות רבות בשביל אנשים להשפיע עליהם להתחתן, ממש. היה אחד, יש גם בעיות פסיכולוגיות שאנשים לא מתחתנים. הוא תקוע. והוא לא יודע שהוא תקוע, אדם שהוא נמצא בחושך, הוא לא יודע שהוא נמצא בחושך. הרבה אנשים תקועים בבחינה שכלית, כאילו יש לו בעיה פסיכולוגית שהוא לא רוצה להתחתן, לא משנה מאיזה סיבה שהיא. הוא צריך לטפל בעצמו כדי להתחתן. במבוגרים, הבא היה אומר לכל כמעט הבחורים המבוגרים, לך תטפל בעצמך שתוכל להתחתן. תעשה משהו, לך לפסיכולוג, אל תשאיר את זה ככה, אומר... האנשים האלה הרבה פעמים תוקעים את עצמם בכוונה, הוא הולך לשידוך כדי להגיד לא, הוא מחפש למה להגיד לא, כן? ואני יודע על הרבה אנשים שהתחתנו, והיו מבוגרים ככה גדולים, ואבא ישב איתם שעות וימים, והסביר להם שהוא צריך להתחתן והוא טועה. יש גם דבר כזה שיש אמא שהיא רוצה שהילדים יהיו לידה, זה גם בתת הכרה, זה יש מחלה כזאת, שהיא לא נותנת לילדים שלה להתחתן. זה בתת הכרה, היא לא מודעת למה שהיא עושה, אבל זה סוג בעיה פסיכולוגית גם. והיא צריכה לדעת להתנתק מזה ולצאת נגדה, היא כאילו אתה מסתכסך עם אמא שלך, וכאילו אתה, היא אומרת לך לא, והיא אולי צודקת, צריך לדעת לא, הרבה פעמים יש פה בעיה, וזה צריך לדעת שצריך לצאת נגדה ואין מה לעשות. קיצור, זה דבר גדול, להתחתן זה מצווה הכי חשובה, וכו'. טוב, ואחר כך אומר, מה? האישה אף פעם לא תהיה כמו האמא, אין מה, בסדר. ויצא העבד כלי כסף וכלי זהב ובגדים ויתן לרבקה ומגדנות נתן לאחיה ולאמה. הוא נזהר מאוד לא לתת שפע לסטרא אחרא. את הכל הוא השאיר בבית, כסף וזהב ובגדים נתן לרבקה, הכל נשאר במשפחה, חוזר הביתה. ולהם הוא נתן מגדנות. מה זה מגדנות? אומר רש"י, לשון מגדים, הביא עמו מיני פירות של עץ ישראל. היה לו איזה תפוח ואיזה אגז, אמר להם, בבקשה תאכלו. ואז, ואכלו, רגע, ואכלו וישתו ואנשים אמרו ואלינו, ואמרו, היה בימה, תשאר נערה, הם איתנו ימים או עשור, ואחר תלך. נשאלת השאלה, למה הם חזרו בהם פתאום? אז לפי מה שאמרנו פשוט, בגלל הרעל השתנה המצב. האלשיך הקדוש, אני קורא את הלשון שלו, כי זה לשון יקר מאוד. אומר האלשיך, למה הם חזרו בהם? אומר, לבן נתן עיניו בממון. מה הלשון הזה, נתן עיניו בממון? אומר, עשה פסיעה גסה שמורידה אחד מ-500 ממרות עיניו. אומר, בירותו, שתמורת מעט מים שנתנה לו רבקה, נתן לה אליעזר נזר מצמידים. עכשיו, אחר שיסעידו אותו ואנשיו וגמליו ופינה את כל הבית בשבילו, ייתן מתנה יפה לכל קרובי הקלה. אומרים, מה זה עוד פינה את הבית? פיניתי הבית, הוא הוציא את העבודה זרה מהבית. הוא היה מוכן למכור את האלוהים שלו, העיקר יאללה תשחרר, פה יש כסף, מה עושים? ואז כדרך המתחתנים לתת לקרובי הקלה גם כסף. והכן הפליגו להראות לו את טוב ליבם ואמרו לו, הנה רבקה לפניך, קח ולך. למה? למען ימצאו חן בעיניו. אומר האלשיך, אך הוביש עצתם, כדכתיב שהוא נתן להם רק מגדנות. אכן בראותם כי לשקר שמרו, נהפך לאבל מחולם. ולכן נהפכו לו והטילו כעסם באומרם, תשב הנערה איתנו להכעיסו, למען יתקן את אשר עיבד בממון. כן? ולכן גם כן לא אמרו לו אחר תולך, אלא אחר תלך, כלומר לא עמך.
אמרו לו כבר, היא תהיה פה שנה, וגם אחרי השנה היא לא תלך איתך בדיוק, היא תתחתן עם מי שהיא תתחתן. הם עשו את זה כדי להכעיס אותו, שהוא יתחיל לשחרר כספים עכשיו, כאילו לתת אווירה טובה וזה. אבל הוא נזהר, לא היה מוכן, ואומר, נשאלת נערה, ונשאלה את פיה, והיא שברה נגדם, ואמרה, אני הולכת איתו, כן? זה פירוש שני. עוד פירוש יפה יש בזה, שכאן הם אמרו לו, תשמע, זה נשמע מוזר שהחתן לא מגיע. מה זה לשלוח מישהו מתחתנים? מה זה פה? בוא נראה מי המדובר. אתה כנראה מפריע, מסתיר משהו. מסתיר משהו. ואז זה מה, מה, מה אתה מסתיר? לך תדע, מי זה החתן הזה? אמרו להם לו, הוא אדם מושלם, הכל בסדר איתו. אלא מה? הוא עולה תמימה ולא יוצא מארץ ישראל לחוץ לארץ. אז לכן אני לא יכול להביא אותו. בסוריה יש מחלוקת בגמרא ונפסק שזה נקרא כיבוש יחיד. כיבוש יחיד זה אומר שזה דוד המלך כבש אותו לפני שכבש את ארץ ישראל. כל מה שכבש דוד אחרי שכבש את כל ארץ ישראל נהפך להיות ארץ ישראל. אבל דוד כבש את סוריה לפני שכבש את ארץ ישראל. למה? בשביל כסף. פשטו ידיכם בגדוד. לכן אין איזה דין קדושת ארץ ישראל. אמרו לו, אמרו להם, אז הוא לא יכול לצאת. אז לכן זה הסיפור. טוב, קיבלו את זה. אבל אחרי שהוא נתן להם מגדנות, פירות של ארץ ישראל, אמרו לו מה צריך להיות. הרי כתוב שאסור להוציא פירות של ארץ ישראל לחוץ לארץ. אז איך אתה הבאת פירות? אלא על כוחך אתה פוסק, כיבוש יחיד, שמי כיבוש, סוריה זה ארץ ישראל. אז לך תביא את יצחק. זה מה שהם חזרו בהם. אמר להם, אל תאחרו אותי בהשם הצליח דרכי. מה הפירוש? אומר הרי אני, לדרך מותר לקחת אוכל. אדם שיוצא מארץ ישראל לחוץ לארץ, לדרך מותר לקחת אוכל. אני לעיקרון לקחתי פירות של ארץ ישראל כדי ללכת 3 ימים בשביל לאכול. 17. אבל הקדוש... 17 יום? 17 יום. 17 יום. יפה. רגע, ולכן אני לקחתי אוכל. רק אבוא היום אליי, אנשים הצליח דרכי. ובאתי בין יום, אתם רואים, זה פירות שכתבתי אותם מהעץ היום. אז לכן נשאר לי פירות, אבל באמת זה ארץ ישראל, וזה חוץ לארץ ולא ארץ ישראל. כן? זה הסבר יפה. מה פרעה? מה קרה? איך הוא שלח לו ליוסף? מהצורי וזה. לא, חושב שהוא גוי. כן. מה שכמו לא אמרת עכשיו, אני יוצא במילים, לאחיה ולמר. מה? לאחיה ולמר, ראשי תיבות, בסופי תיבות, לאקבק. כן, מה יש לנו? כן, כן. בשם אקבק. שמה? אקבק. שמה? כן. קפיצת הדרך. איך קפיצת הדרך? א', ה', ו' י'. את השמיים ואת הארץ. את השמיים ואת הארץ. לאחיה ולמה זה ראשי תיבות לאקבק. איך הגעתי לפה בשם הקדוש הזה שזה עושה קפיצת הדרך? כן. בסדר. ואז... כן. עכשיו, כאן בסיפור הזה, גם אני תם חלל לדבר אל ליבי, ורבקה יוצאת, ובטבע תוריד, שתי גם אחרי השקה. כאן יש שאלה גדולה, מה כל כך החוכמה הגדולה הזאת היא שתי וגם אחרי השקה? יש בזה שתי ביורים סותרים ממש. יש ספר איגרא דקאלא, מי זה? הרב הגדול לבני יששכר. הוא אומר ככה, הוא מביא אותו בספר טעמי המנהגים בסוף הלכות בציאת הפת. אומר המגן אברהם כותב בסוף סימן קוף סמך זין, כן? זה בעצם בית יוסף. הבית יוסף אומר לנו שאסור להאכיל, הכל בו אומר ככה, בשם הרב אשר, נהגו כל ישראל שלא להאכיל בהמה חיה ועוף ולא גוי מחתיכה שנוגעת בה חתיכת המוציא. וכך כתב רבי דוד אבו דירם בשם ספר המנהגות. ולא ראינו, ולא, אומר הבית יוסף, ולא ראינו, ולא שמענו מי שנזר בכך, ואין לה דבר סמך, סמך כלל. זאת אומרת, ללכת אחרי, מהמוציא, מה שבירחת, המוציא, נחם שנגע בזה, לא לתת לבהמה חיה ועוף. לא לתת למי? בהמה חיה ועוף, ולא גוי. אבל, ראשית חוכמה, בכף החיים, מביא שמה מראשית חוכמה, וגם הזוהר, שאם זה בהמה חיה ועוף תמים, באמת זה אסור. אומר לך, הוא דיבר על בהמה חיה ועוף כללי, תיאורים, זה לא שמענו. אבל כשזה מדובר על טמא, אי אפשר. הוא אומר, כל מה שיש בשולחן אסור, וגם כל דבר שבירכו עליו אסור, לא דווקא שולחן. אומר, אם יהודי בירך על זה ברכה, אומר, איך אתה יכול לתת את זה לבהמה טמאה? זה חסרון. היא רצתה, הוא רצה לראות אם היא יודעת את ההלכה הזאת, הוא עשה לה מבחן. לכן הוא בירך שהכל על המים.
והשאיר קצת בכלי. הוא רצה, עכשיו צריך לתת לה גם מה לשתות. הוא רצה לדעת אם היא תלך לה גם מה, תיתן לו את המים שנשארו. חבל על המים, מה, כי היא לא חושבת לשאוב. תן לה גם מה, שישתה, אני אלך אביא עוד. והוא רצה לדעת אם יודעת ההלכה הזאת. מה היא עשתה? היא שפכה את המים לשוקת, ושאבה מחדש, כדי להרוויח את האיסור הזה, לא לתת לבהמה טמאה לשתות. זה נרמז בפסוק. זה נרמז בפסוק, אומר, ותאמר שתי אדוני, ותמהר, ותאמר כדי שישקיעו, ותכל להשקותו, גביך ישאב, ותמהר, ותאר כדי לשוקת, ותרוץ עוד אל הבאר לשאוב. כאילו, זה השאלה כאן מה היה פה. זה פירוש אחד. רגע, בן ישחי יש לו כולה בזה, בן ישחי יש לו כולה בזה, שאם ביחת ברכת המזון, תיקנת את הכל, ועכשיו אתה יכול לתת את זה לבהמת מאה גם כן. זה כולה של הבן ישחי. בסדר? אני גם רוצה לבדוק את הפיקוד שלה. לבדוק את הפיקוד שלה. ומה, לא שאתה, לא יש שם כוסות, אלא שאתה מהקד. הוא רוצה לראות מה יעשה עם מים שנשאר. כן, זה, רגע, פירוש שני זה. רגע, מה אתה רוצה? זה 30 שנה, אולי יותר. שאדם שעושה מוציא לחם מן הארץ. כן. מהחתיכה שהוא אוכל... לא לתת. לא לתת לאף אחד. כן, זה היה בית יוסף. ואני קראתי שם שזה גורם לעניות. זאת אומרת, לא שאתה תוכל את זה. מי שמהמסומים יכול לקחת מזה, זה גורם לעניות. איפה זה? אני לא יודע, אני לא מצאתי. שאלתי גם כמה תלמידי חכמים, הם לא יודעים מאיפה זה. לא מכיר דבר כזה, קראת לך מה כתוב. בסדר? עכשיו, זה פירוש אחד. פירוש שני סותר בדיוק. הפוך בדיוק. סליחה, הרב, שאלה. מה? הרב, שאלה, בנתי נכון. לחם שבלכו עליו המוציא, לא לתת ל... אמרנו שלא חוששים לזה, בהמה חייב עוף טהורים מותר, טמא אסור, טמא אסור, אבל אם ברכו ברכת המזון מותר. אחרי ברכת המזון הכל מותר. זה חידוש של הבן איש חי. בסדר? לבהמה חייב... טמא. לטמא לא נותנים לאכול ממה שברכו עליו. לפני ברכת המזון. אחרי ברכת המזון מותר. בסדר? עכשיו זה פירוש אחד. פירוש שני בדיוק הפוך. יש לנו בהלכה וקוף סמך זין, אסור לשתות מהשיריים של השני. זה או בל תשקצו או גם משום מחלות. אסור לאכול מהאוכל שהשני אוכל, או כפית, או כוס מים. ויש איזו תשובה בזבחי צדק, ששונה קידוש משום חביבות המצה, אנחנו שותים מאותו כוס אפילו ש... ולא חוששים לבל תשקצו הזה. כל השבוע אף פעם אנחנו לא שותים מכוס שהשני שתה. אבל בחביבות מצווה של קידוש, אנחנו שותים כל בני הבית מאותו כוס, נכון? זה תשובה בזבחי צדק. בני הבית לא עושים חשבון. אפשר, כן, ככה זבחי צדק אומר שאם יש אחד מקפיד, סטניסטים, אז מוזגים לכוס השנייה ומותר. אבל מה קורה? זה בעיה אם זה אישה. אסור למזוג יין, זה אישה, זה בעיה. אסור למזוג יין לאישה. אני עשיתי קידוש, יש פה אישה אחת, שזה נגיד חמתי או קלה שלי, לא משנה מזה, והיא מתבייש, היא סטניסטית, היא לא תשתה, אם נשתה מהכוס, היא לא תשתה אחרינו. אז צריך, אז הוא כבר אומר שלא תשתה. והסבא יכולה? האם, רגע, אז האם אפשר לשתות? אז הוא אומר, אז זבחי צדק, מה עושים? אז צריך למזוג לפני השתייה. גמרת מקדש השבת, תשתה. עכשיו אסור למזוג, זה אתה מוזג יין לאישה, אסור. יש איסור למזוג יין לאישה. גם אם זה קלתך וגם אם זה חמותך, זה אסור. מה הפתרון? תגיד לחמיך, אני גומר את הקידוש, קח ממני את הכוס ותמזוג ואני אחר כך אשתה. אני אסור לי למזוג, הוא יעשה את זה. זה הפסק, זה הפסק. זה לא הפסק. כיוון שזה צורך השתייה, לא עושים, זה בעיה. זה זבחי צדק. אבל אי אפשר למזוג אחרי זה, כי זה כבר כוס פגום, אי אפשר. בסדר. זה זבחי צדק אומר לעשות פטנטים כאלה. אתה יכול למזוג לאחר כוס חד פעמי, אצלנו יש לוחים. חד פעמי, אבל לאישה אסור. שלא שותים עם... כן. גם לאשתי לא? אשתך זה אשתך, מי מדבר עליה? אישה זרה, אסור למזוג ליין. אישה זרה, לא מוזגים ליין. גם חמתו וקלתו בכלל האיסור. בסדר? רק שלא יהיה חמתו בערבו.
בסדר. אנחנו מחילה הרב, אם לא קפשת הכוסות של כוס הגילוש, מוזג די כולם ככה, כל אחד שלו את הפרטי שלו. מצוין, אין בעיה, אבל לפני ששתית. לפני, אחרי ששתית אסור, פגמת את הכוס, נגמר. לא, מחילה, כמו שעושים, אנחנו לוקחים את הכוס, אם הפחות זה, עושים את הגילוש, לא, אסור. צריך למזוג לכוסות לפני שטעמת. בהלכה כתוב שעושים הפסק ומוזגים את זה לפני הטעימה. אתה מתקן, אבל עשית... אני יודע שאני מתקן, אני יכול לקדש עליו, אבל אם אני... זוכר, צריך להסתכל בקוף צדקי שם, אני זוכר. טוב, ממשיכים. אם הוא מתקן יכול שהוא בורע, כי זה נחשב בורע עין אחר. כן, הוא היה דה קידוש, אנחנו רוצים את העין הקידוש, מה עשינו בזה? זבחי צדק הוא מה ככה לעשות, שעושים הפסק ומוזגים ואחר כך שותים. אז אם זה אישה זרה, אז תגיד לאיש שיעשה את זה. אתה גומר את הקידוש, והוא יבוא, או זה הבן שלך שזה קלתו, הוא יבוא עם זוג, אתה בצד. אתה גומר את הקידוש, והוא יעשה את זה, כן. אתה אסור לך לעשות את זה. בסדר? שאלתי את הרב יצחק ברוך, הוא אמר זה אסור. כן, זה נקרא כמו מזיגת יין, אז מה אם זה קידוש? למה שיהיה מותר? כן. לפני הטעימה, לפני הטעימה. הרי שטעמת זה לא שווה. כן, זה מה שאמרנו, תן לבעלה שייתן לה. כן. צריך לתפוס מרחק, אז אם כן זה יוצא פירוש שני. פירוש שני יוצא, זה גמרא, למדנו אותה עכשיו, איפה? בנידה, זה גמרא, איפה זה הגמרא? בתמיד. שאם הוא שתה ממנו, אז הוא אומר, תשפוך, הוא שפך, כן, זה גמרא בתמיד. שאם שתית מהכוס, ואתה רוצה ששני ישתה אחריך, מים, תשפוך קצת מהמים, זה ינקה את המקום והוא ישתה אחריך. זה גמרא, משום מייסות. משום מייסות. אין מה? אין מה? לא, אישה, נגמר אישה, עזוב אישה עכשיו. מייסות, חזרתי לדין של מייסות, בת ששקצו. אומר, אם אתה מוזק קצת מהכל, זה בסדר. אז הוא בדק אותה, אם היא יודעת את ההלכה הזאת או לא יודעת. אז היא ראתה שהוא גמר לשתות. ועכשיו היא צריכה את זה לעצמה. היא גם באה לשאוב מים, מה היא תיקח, תשתה את זה, אסור. אז לפגוע בו, היא לא יכולה לפגוע בו. מה להגיד, מה, אני לא רוצה לשתות מהמים שלך. אז היא הייתה חכמה, אמרה, נשאר מים, בואו ניתן את זה לגמל. מצא פטנט, כאילו היא לא תשתה, אבל מצד שני היא לא תפגע בו. עד אשר כאילו לשתות. כאילו לשתות. וזה יותר מדוקדק בפסוק. ותמהר ותר כדאי לשוקת. היא שפכה לשוקת את השאריות, ואז ואתה רוצה לבר ותשאף. את השאריות היא שמה בשוקת. זה הפירוש היותר נראה נכון. בסדר. ויברכו... ויברכו את רבקה ואמרו לה, חותנו את תהיה לאלפי רבבה. וירש זרח את שער שונאיו. כן? ברכו אותה... וברכתה עשתה פירות, בגלל זה הייתה עקרה, שלא יאמרו ברכתה עשתה פירות, לכן רבקה הייתה עקרה, כן? ואז, ותיצא יצחק הסוח בשדה לפנות ערב, וירא והנה גמלים באים, ותרא, ותישא רבקה את עיניה, ותרא את יצחק, ותיפול מעל הגמל. רבקה, כל החיים שלה פחדה מיצחק, יצחק היה פחד יצחק, הוא היה אדם שגורם יראה, כמו שנראה בפרשה הבאה. כל מקום שגר יצחק היה יראת שמיים. היה פחד ממנו. הוא היה מביא יראת שמיים גדולה. רבקה פחדה ממנו. כבר בפריה הראשונה שראתה אותו, היא נפלה ופחדה ממנו. ולכן לא תראו אף פעם שרבקה מתווכחת איתו או אומרת לו משהו. אברהם ושרה, רבו, תקרא לזה, רחל עם יעקב, ולא חסר, כולם היה בסדר, חיו. רבקה הייתה כבש תמים, לא, אף פעם לא אמרה לבעלה מה לעשות, ולא היה לה מילה לומר. למה? אלא פחד ממנו. אבל מה? היא תחמנה אותו. זאת אומרת, אישה כזאת, שהיא לא הולכת איתך ישירות, אז היא תעשה אחרי אגב. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? אם נעים יעקב, יעקב היה צריך לקבל את הברכות, לא עשיו. במקום להתווכח עם בעלה, להגיד לו, אתה יודע, מי יש לך עסק? היא לא יכלה לעשות את זה. עשתה ככה, ואחרי אגב. אבל היא על הפחד ממנו.
עכשיו הוא אומר, ויאמר תומר אל העבד, מי האיש של הזה הולך בשדה לקראתנו? ויאמר העבד, הוא אדוני. היא היה לה קושיה גדולה. שמעתי פירוש נפלא. אומר רש"י, ותרת יצחק, ראתה אותו הדור ותועה ותמה מפניו. מה השאלות האלה? אז ההסבר הוא ככה. אברהם אבינו היה איש חסד. ראו על הפנים שלו שהוא איש חסד. יצחק היה קו הגבורה, אבל על הפנים שלו לא ראו גבורה. הוא היה דומה, יצחק, אברהם הוליד את יצחק. הוא היה דומה לאברהם. אז כשהיא ראתה את יצחק, היא ראתה פחד. צד שני בפנים רואים חסד, ואז היא לא הבינה מה קורה פה. ואז היא שואלת את אליעזר, מה קורה? וזה אומר רש"י, ותרת יצחק, ראתה אותו הדור. מה זה הדור? חסד, כמו אברהם. ותמה מפניו, אומר, הוא מפחיד, הוא גבורה, והפנים שלו חסד, מה הולך פה? ביומר, העבד הוא אדוני, הפרצוף שלו זה כמו אבא שלו, הוא אדוני, אבל באמת הוא גבורה, הוא משהו אחר לגמרי. ככה זה אחיו של אדמו מבלז, ככה פירש, הרב מבולגריה, פירוש אמיתי. ואז ותיקח התעיף ותתכס, רש"י, לחשון ותתפעל, כמו ותקבר ותשבר. רבי מסדיגורה אמר פירוש נפלא בזה. אומר, מה זה הלשונות האלה? אומר, שלושה פעמים בחיים אדם עושים לו, נאספים אנשים לכבודו ומשבחים אותו. כן, נאספים לכבודו. מתי? כשהוא נולד. כשהוא נולד, אז יש ברית מילה, הוא מסכן, בוכה, צוער וכואב לו, וכולם מבסוטים ואוכלים שותים, סימן טוב, בלנה, נו, והוא מסכן שם. אחר כך הוא אומר, גם בלוויה, בלוויה בן אדם נפטר, כולם באים, מכבדים אותו וזה, והוא מסכן שם על המיטה, על הפנים. ובפעם האמצעית זה בחתונה, בחתונה כולם באים לכבדים אותו, הוא מבסוט, כולם מבסוטים. והוא מתפעל. בפעמים הראשונות והאחרונות הוא לא מתפעל. בפעם הזאת הוא מתפעל. זה רומז רש"י. ותתכס זה הקידושין, לשון ותתפעל. התפעלות יש בחתונה. כמו ותיקבר ותישבר. בקבורה ושבר זה, אישה יושבת על המשבר, זה הלידה, שם אין התפעלות. יש גם מסיבה, אבל בלי התפעלות. כן? לכן נרמז ככה ברש"י, לכן הוא מצא דווקא את המילים האלה. לא חסר מילים. למה מצא דווקא מילים כאלה? זהו. בסיום הפרשה דבר מעניין, יש פה ברב חידה בפתח עיניים, אומר ויתן אברהם את כל אשר לו ליצחק ונבני הפלגשים אשר לאברהם נתן אברהם מתנות וישלחם מעל יצחק בנו בעודנו חי קדמה לארץ קדם. למה אברהם אבינו צריך להוליד את השקצים ורומסים האלה? בשביל מה צריך אותם? מי צריך את זה? ניחא ישמעאל, נו תגיד, אבל מה צריך? יש לך יצחק, מה הוא לוקח את כתורה, מביא כל מיני זבלות, מה אתה צריך את הפלגשים, בני הפלגשים האלה, מה אתה צריך את זה? ככה שואל הרב חידה. הרב חידה אומר בפתח עיניים במסכת סנהדרין דף צדיק א', הוא אומר דבר מדהים, הרב חידה, טוב שיש לנו הרב חידה, אומר הייתי בזוהר חלק ב' דף קמ"ז, אומר שלא היה גרים בעולם אם אברהם אבינו לא היה נותן חלק לסטרא אחרא, אם הוא היה מוליד את בני הפלגשים האלה לא היה גרים בעולם, אחריו לתת לחיצונים חלק, ואז יכל להיות גרים בעולם. ועל פי זה אומר הרב חידה, זה נרמז בדברי הש"ס, בגמרא במסכת חגיגה בהתחלה, בת נדיב, בת לאברהם אבינו עליו השלום, שהיה הוא תחילה לגרים. כשאתה קורא את הגמרא, כן, אברהם אבינו היה גר ראשון. אומר לו, פה טמון הזוהר. אומר, מי זה גרם ועשה הכנה שיהיה גרים בעולם? זה רק אברהם אבינו, ולכן קוראים לכל הגרים זרע אברהם, קוראים לו בן אברהם אבינו, נכון? בגר, למה? כי הוא היה סיבה שיהיו גרים בעולם. כן, זה פירוש של הרב חידה, הפלא ופלא, רבי חנניה בן הקשה אומר. תקדוש ברוך הוא לזכות, ספר אחרי בלצור של חורי צוען, צדקו יגדיל תורה ויאדירו. אמן. Amen.